שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-29 בספטמבר 2016. אז ככה, אנחנו קודם כל לקראת ירח חדש. היומיים הבאים הם יומיים שבהם אנחנו סופגים את האנרגיות שמסביבנו וגם האנרגיות שאנחנו מוציאים באיזשהו מקום מוכתמות וילוו אותנו. כל מה שעובר לנו במסננת הזאת, קדימה והחוצה, פנימה והחוצה יותר נכון, ילווה אותנו לאורך המחזור הירחי החדש של 29.5 ימים, ולכן חשוב שנדע להישאר נקיים, ושגם אם אנחנו עוברים רוגז, גם אם אנחנו עוברים שליליות, גם אם אנחנו עוברים חרדה דרכנו או דרך אנשים אחרים בחיים שלנו, פשוט לתת לזה כמה שיותר לגעת לנו בקצוות ולא להכניס את זה פנימה, ואם זה בא מאצלנו בפנים, להוציא את זה כמה שיותר מהמערכת ולא לתת לזה מה שנקרא גז או דלק או איך שתרצו לקרוא לזה, לנסות להישאר כמה שיותר ברוגע, כמה שיותר בנעימות, כמה שיותר ברוך, כמה שיותר בשמחה. במיוחד חשוב, הירח היום בבתולה הוא צמוד מרקורי עד השעה 13:00 בצהריים. זה זמן עם המון אינטואיציה, זה זמן שבו המערכת הרגשית שלנו והמערכת הקוגניטיבית יכולות לפעול בסינקרון, ואנחנו יכולים לעשות החלטות גם עם הרגש וגם עם השכל ולתקשר החוצה את הרצונות שלנו בצורה יותר קלה. זה זמן מבורך, זה גם זמן טוב במיוחד לחתימה על חוזים או על כתיבה, זמן טוב להשראה, זמן טוב לכל מה שדורש מאמץ שכלי. מ-13:00 בצהריים הירח הופך להיות שחור ויהיה ככה עד חצות היום למחרת. אולם עדיין בחשיכתו זו הוא עושה מולות לחירון בערב בשעה 7, אנחנו נתחיל כבר להרגיש את זה, אולי אפילו ב-6, וגם 150 לאורנוס. מה זה אומר? זה אומר שקודם כל אנחנו נוכל להתקל בכאבים שיש בעולם הרגשי שלנו, הפנימי שלנו, ונצטרך להתמודד איתם. זה אומר שאסור לנו היום בערב להיות טייש קופץ בראש, ואנחנו צריכים לדעת איפה אנחנו יכולים להתפשר על האינדיבידואליות שלנו, וגם אם אנחנו הופכים להיות ריאקטיביים מהר, כלומר זה זמן שבו אנחנו יכולים לצאת על מישהו באיזושהי ריאקציה, אז אנחנו צריכים באמת להיות מודעים לזה, ושנייה לפני שאנחנו עונים, גם אם משהו פגע בנו, לנשום רגע עמוק, לחשוב מה תהיה הדרך החכמה ולאו דווקא מה הדרך הצודקת לענות על זה. אז זהו פחות או יותר להיום. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, ומי שרוצה או רוצים ללמוד איתי אסטרולוגיה התפתחותית או ייעוצים אישיים, מוזמנים לפנות אליי, כל הפרטים בשקופית בסיום הסרטון. שיהיה לכולנו חג שמח, שנה טובה, וכמובן אני אגיד לכם את זה גם מחר, גם ביום שבת וגם ביום ראשון, אבל אני מתרגש כבר מעכשיו. להתראות.